גובה? 1.10 מטר. אנחנו נכתוב 1.10 מטר. משקל? אין לי מושג, זה די גמיש. 80? אולי 100? אתה בגובה 1.10 מטר, נכתוב 185. אתה בטוח בקשר לזה? תאמין לי, אני מומחה לדייט אונליין. אבל מה יקרה כשאני סוף סוף אפגוש את אחת מהאנשים האלה? היא לא תתאכזב ממני? כל אישה שיוצאת עם פורקי החזיר תהיה מאוכזבת, מה שלא יהיה. וזה מביא אותנו לשם שלך. נוכל לשמור את החזיר או פורקי, אבל לא נוכל את שניהם. תשאיר את פורקי. תשאיר את החזיר? יודע מה? בוא נוותר על שניהם. השם שלך יהיה לורנזו וליגרוסה. זהו, סיימת. מה עם התמונה שלי? אבל בקושי רואים אותי ככה. בדיוק ככה, לורנזו. כבר עברה שעה שלמה ואף אחד לא בדק את הפרופיל שלי. ידעתי שלא היינו צריכים להוסיף את התמונה. מה נשמע? דפי רשם אותי לאתר היכרויות. אתה חשבת פעם לפנות אליי בעניין מהסוג הזה? בכל מקרה זה לא משנה. אף אחת לא מעוניינת. פורקי, אני חושב שמישהי כן מעוניינת. שלום, אני אוהבת את הפרופיל שלך. וואו, תודה לך. יופי, אל תכתוב לה חזרה עד שאתה תדע איך היא נראית. סבתא? סבתא נמצאת באתר היכרויות? זה כזה עצוב. אני רשום באתר היכרויות. היא בטח בודדה מאוד. גם אני בודד. כן, אבל היא גרה בבית ענקי לגמרי לבדה. אני גר בבית גדול ועבדתי לגמרי לבדי. לפחות יש חיות. אולי אני צריך לאמץ חיות. מה? חיות הן האנשים שאין להם תקווה למצוא עוד מבוגר שיאהב אותם. עכשיו כשאני אומר את זה, אתה לגמרי צריך לאמץ לך חיה. המחשב שלי, ולורנזו נראה לי כמו איש ממש נחמד. אני לא יכולה לבזבז את החיים שלי עם חתול ועם ציפור. סילבסטר, תפסיק לרדוף אחרי טוויטי. אם אתה צריך לעשות משהו, אז למה לא תשחק בצעצועי החתול האלה שקניתי לך? תראה סילבסטר, יש כאן עכבר. את צוחקת עליי, נכון? אני לגמרי רואה את החוט. מה עם המשחק הזה? וזה כאילו כיף כי... בוא נראה מה עוד יש לנו כאן. זה עץ? אנחנו עומדים לרשום צ'ק גדול כזה כיף. לאן זה נעלם? עכשיו זה ממש שם. איך נגיע למקום הזה? זה ממש כמו ציפור עכבר ובחית של טונה שמעורבבים יחד בתוך נקודה רקומה מושלמת. תפסתי אותך, אתה שלי, כולך שלי. אני בחיים לא אשחרר אותך יותר. מה לאכול? תזכיר לי שוב למה אנחנו עושים את זה. מכיוון שהיא אישה זקנה בלי אף אחד שירח לה לחברה מלבד חתול וציפור. עד עכשיו היא תסתובב עם ברווז ועם ארנב? נראה לי כמו חומר לסרט. אנחנו השכנים שלה, זה הדבר הנכון לעשות. שלום. בלה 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 בלה, אוקיי, תפסיקי עם כל הפטפטת, סבתא. אנחנו יודעים שאת בודדה, אז בואי נלך לעשות משהו ונגמור עם זה. לבלות זמן עם ארנב ועם ברווז במקום עם חתול ועם ציפור. אוי, נשמע לי כמו מהלך די חלקלק. התכוונתי שאני אשמח לי קצת חברה. אני בדיוק התכוונתי להפליג. להפליג? את מפליגה? בכל סוף שבוע. הפלגה, זה יהיה ממש כיף גדול. קצת אוויר כאן מאחור? אוי לי.
או נקודה אדומה קטנה, אז איפה את? איפה הנקודה האדומה הזאת? איפה הציפור התשובה הזאת? קבל את זה, חתיכת זומבי זקן בעלב! הוא תפס אותי! וגם אני תפסתי אותך! לפני שאתה אוכל אותי, אתה מוכן לתת לי בקשה אחת אחרונה? אני מניח שכן. אחרי הכל, אני הרי חיה, אני לא מפלצת. אתה מוכן להעביר לי את זה? מה? את העט הזה? מה אתה מתכוון לעשות? אתה רוצה לכתוב את הצוואה האחרונה שלך עכשיו? הנקודה האדומה שלי חזרה! נו כבר, תפס אותה! היא עכשיו כאן חתיכת! אופס, אני טעיתי, היא נמצאת שם! שיפור ממש רציני. אני אפילו לא רוצה אותה, אבל חייב להשיג אותה. אני אפילו לא יודע מה זה, אבל אני צריך את זה. מה? אמא. מה לא בסדר איתי? אני לא יכול לעשות כלום מלבד לחשוב על הנקודה האדומה הזאת. תראו, זה חתול! איזה מזל יש לי! אני כזה בר מזל! כמה אני מאושר! השיעור הכי מוצלח שלמדתי. יום נפלא על הבוקר! אני עומד להיות חולה ועדיין אפילו לא עליתי לסירה. הנה הגענו, בואו נתחיל להפליג. איפה כאן האוקיינוס? הפלגת חיסול. היינו צריכים לתת לפורקי לצאת איתה. אתה סילבסטר? אוקיי, בוא מכאן מותק. שיהיה בהצלחה. אתה יודע, עם כל מה שאתה עובר בחיים שלך. בינקי, אני יכול לספר לך משהו? עכשיו שבת בערב, המקום שלי מלא, אתה הורס לי את הקצב כי הפרצוף שלך מדכא. יושב לבד בתא שמיועד לשישה, לפתור סודוקו לא יביא כבחורה. אתה מקרה הכי אבוד בכל העולם, אתה חייב לשנות גישה לבחורה. אכפת להם ממרדפים ומדרקונים, הן לא רוצות לשמוע את כל הכישורים, לא מעניין אותן כמה
יש לך על המדפים יותר מדי שאתה לא משיג אותן בטלפון טעים לילות שבת לבד אוכל גלידה בלי טעמים יושב לבד כך בכורסה מנצח את עצמך במשחק קלפים תוכניות משודרות בוא לכבוש את העיר בלי שום ספקות יהיה פצצה לכבוש את הבחורה אבל לא את אמך אתה לא רשאי להזמין חברים דמיוניים תתחיל להתאמר שתיבות צמיחה ואימונים לך למסיבות תראה לבנות עד כמה אתה מדהים אל תישאר בבית ואל תקרא ספרים תזרונטיקה בנות טובות לשחוק הן אוהבות ריקודים אבל רוב הבנות טובות גברים שמכנסיים לובשים אז בוא ננעל נעליים שיסתירו את הרגליים תשמיע זקן ותשוטט בין הארבעים דעת זה לא תהיה יותר בודד מתחת לכנון הזה אני יודע שזה עובד תשתחרר קצת ותנסה לעשות כיף קטים שלא תהיה בחור שיושב לבד בשולחן היי פורקי, מצטערת שאיחרנו כל כך. או שאולי פשוט תמשיך לעשות את מה שאתה עושה? אנשים זקנים הם הכי גרועים, כל מה שהם עושים זה לשבת, לצפות בטלוויזיה ולאכול אוכל דוחה. אתה אוכל עכשיו דייסה? זה מקל מאוד על השיניים שלי. סבתא המסכנה, היא צריכה קצת התרגשות בחיים שלה. בואי איתי דאפי. טוב. הירך שלי. אתה מבין? המחשבה המודעת שלך מתפקסת על הנקודה האדומה. טוב, בוא נראה מה קורה עכשיו בלא מודע שלך. אתה מתחיל להרגיש רדום. כשהקיש באצבעות שלי, אתה תהיה מאופנת כאן לגמרי. זה בחיים לא יצליח. אני רוצה שתדמיין את עצמך בבית. אתה במקום המאושר שלך. תספר לי על הילדות שלך. כן! סילבסטר! כן! אוכל! אמא! הכל בסדר, מותק, אתה הבנת את הכל. אתה לא רוצה את הנקודה האדומה, אתה רוצה את אמא שלך. לא ראיתי אותה מאז שהיא עברה לגור בפלורידה. טוב, אתה צריך ללכת לבקר אותה, מותק. איך בדיוק אני אגיע לשם? ילד, אני לא סתם מכשפה עלובה. פלורידה, פלורידה, פלורידה. אני חייבת להתחיל לבקש תשלום מראש. פלורידה שטופת השמש. טוב, איזה מהבתים האלה שייך לאמא שלי? מי ידע שלחיות מעבר לכביש מול אישה זקנה יכול להיות כיף גדול כל כך? מה אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות היום עם סבתא? דייג במים עמוקים או אולי יוגה? אני חשבתי על איזה משחק כדורגל עתיק יומין. או, שוב שניכם. את מוכנה לעוד יום אחד של כיף?
צר לי, אבל יש לי תוכניות אחרות. תוכניות אחרות? אנחנו החברים היחידים שלך. טוב, הגיע הזמן שאני אנוח קצת. לנוח קצת? את נכנסת למיטה שלך ב4:30 אחרי הצהריים. תביאי את המכנסיים הקצרים, סבתא, אנחנו נשחק כדורגל. אתם שניכם מנסים להרוג אותי. מה? תקשיבו, אני אישה זקנה בת 90, אני לא צריכה לשוט בקייק. טוב, אז מה את רוצה לעשות? ואל תגידי הפלגה. אני חושבת שאני אשמח לשכב בחוף הים איפשהו. נהדר, בואו נעשה את זה. תקשיבו, אתם שניכם ממש חמודים, אבל אתם גם מעייפים אותי מאוד. יוגה חמה? סילבסטר. אז אתה כן יודע איפה אני גרה, זה ממש מעניין בשביל אחד שמעולם לא ביקר אותי. אני... תסגור את הדלת. מה אתה רוצה, שאני אקרר את כל פלורידה במקרה? אני מצטער. זה אלן שלי עכשיו. סילבסטר, איזו הפתעה זו. כמה זמן תישאר בעיר? כמה זמן שאמא תרצה אותי כאן. טוב, חבל שלא התקשרת קודם, מכיוון שיש לי ברידג' ב-11, אירובי במים בצהריים, ואז אסטל ואני יוצאות לקניין. כן, ואני חשבתי שהכל של טוויטי מעצבן. אתה לא רואה, מותק? זה מקרה קלאסי לגמרי של הכחשה. אתה רוצה שסילבסטר ירדוף אחריך. אני רוצה? אני רוצה! טוב, אז למה אתה מחכה בעצם? פלורידה, פלורידה, פלורידה. הנה, עשיתי את זה שוב. תגיד, זה לא מר ציפור הזה שאתה נהגת לרדוף אחריו? אתה עדיין לא תפסת אותו? הוא חכם יותר מכפי שהוא נראה. אולי אם היית מבלה פחות זמן במרדף אחרי הציפור, כבר היית מגיע למשהו בחיים שלך, למה אתה לא נשוי? איפה כל גורי הנכדים שלי? ומה עם השיניים שלך? הן עקומות לגמרי! ואתה גם לא משתמש בקשר לשיניים! תקשיבו לה! הייתי נותן לי את הכל כדי לחזור שוב לבית של סבתא. לרדוף אחרי הנקודה האדומה. והגשר הזה עלה לי המון כסף, וכל מה שרופא השיניים אמר, אם הוא ישים את הגשר, יהיו לו שיניים ממש מושלמות, ואתה שם את הגשר הזה! לא, מי צריך נקודה אדומה כשיש לי ציפור צהובה? טוב, אם תסלחו לי, הגיע הזמן שאני אחזור הביתה. ככה זה הרבה יותר טוב. אפילו שיש לי הרגשה שמשהו חסר לי. סילבסטר. סבתא? טוויטי. מתברר שאני אוהבת לבלות את הזמן שלי עם חתול ועם ציפור. זה עדיף לגמרי על פני בילוי עם ברווז ועם ארנב. סבתא הייתה מתה על זה!
אני לא חושב שאתה מבין בכלל. אתה חיית מהמחבת שלי. אני אמור לתת לך לאכול, ולא להיות האוכל שלך. אתה שומע אותי? הלו? נחש רע. כדי לגדל סוס מנצח, צריך מקום מיוחד. בלב. ממש כמו סיפור אהבה כזה. החווה, סדרה חדשה, 1 עד 5 ב-4:25 בערוץ הילדים.